אפרופו הפן המנטלי שאתה מרבה לדבר עליו, מעבר לעיסוק של מאמן בינלאומי בכיר בנינג'וטסו, אני יודע שאתה מטפל גם בבעיות רגשיות במסגרת מכללת רבדים שייסדת. אני אשאל אותך את זה הכי פשוט, מה לנינג'ה ולטיפול נפשי? כמו שאמרתי לך מקודם, נינג'ה הוא חייב להיות אדם שבקיא בנבחי הנפש שלו ושולט עליה. זאת אומרת, אני אסביר לך איך הגעתי בכלל למכללה. אני בהתחלה לימדתי נינג'וטסו, לא חשבתי לכיוון של לעזור נפשית בכלל. אבל כחלק מהאימון, כל סוף אימון, אני עושה את ההרפאיה כדי שאנשים ילמדו שליטה פנימית על המחשבות והרגשות. והרבה אנשים באים ללמוד אמנות לחימה מכל מיני טעמים. בתור מאמן יותר התוודעתי לזה, כי הורים מדברים איתי, אז יש ילדים שעברו טראומות, עברו התעללות, היכו אותם, לא יודע, התעללות פיזית, התעללות מינית, השפלות מבחינת שירדו עליהם, כל מיני סוגי בעיות למיניהם. ראיתי מה שהם באים, מתביישים בשיעור, קשה להם להישיר מבט אפילו לשני, להסתכל בעיניים, כל מיני דברים כאלה. ועקב ההרפאיה של הניג'יטסו בעצם, שאמורה להקנות שליטה פנימית, מי שיש לו משקעים וכל מיני דברים נפשיים, זה בגלל שהוא מאוד נשלט מהנפש שלו ולא שולט עליה. מחשבות שליליות, מחשבות נחיתות, 1001 דברים שקיימים בבעיות שקשורות לנפש. אז בגלל השליטה שהם קנו, פתאום הם נהיו בריאים, פתאום נהיו ביטחון, שינוי מהיר, חצי שנה, אתה רואה בן אדם ששנים נראה שאין דרך לשנות אותו, שיהיה לו ביטחון עצמי, והביטחון עצמי הוא משליך רפואה נפשית גדולה על מגוון בעיות, כי המחשבות הופכות לחיוביות משליליות. אדם בטוח בעצמו, שהוא בסדר ושהוא טוב, זה כבר הוא עבר מקצה לקצה. אז בעצם אני ייסדתי את המכללה הזו, והיה לי עוד רקע בשפת התמודע ובתת מודע. למדתי עוד דברים במשך השנים, ולקחתי את ההרפאיה הזו ושיפרתי אותה לכלי טיפולי ממש, שלא כל אחד אוהב דווקא את הלחימה, אבל לפחות הקטע המנטלי אני אוכל ללמד אותו.